אנחנו מהצד של הגרינהאוסים. כרמלה, אנחנו מתחתנים. אנחנו מודיעים בזאת עכשיו. אמנם הוא צעיר ממני. רק ב3 שנים. 4. אתה לא בן 24. נלך לפי שנתון, לא לפי הגיל באמת. איזה שנה? 88. לא, מה את? כרמלה ומוטי, עזבי, אנחנו מתחתנים ומביאים לכם נכדים. אני חייב להגיד שזה לא הגיל, זה התרגיל. זה נורא זקן להגיד את זה, אבל זה לא הגיל, זה התרגיל. נכון, הוא טייס. בדיוק. תובלה? זה מוסיף לי 3 שנים לגיל. בדיוק, זה יפה, יאללה. מה אני תובלה, אמנם, אבל טייס. אומנם. אבל אני יכול לטוס לחו"ל. אני יכול לטוס לחו"ל, תאילנד, לארצות הברית. לא אמריקה? לא בא. לוקח. בקיצור, אנחנו מתחתנים, מזל טוב, תסתכל לפה. פה.